בפעם הראשונה הוא נכנס לכלא ב-24 במרץ השנה. היום בעצם זו הפעם השביעית שהוא יושב בכלא. נכון לעכשיו, להיום, הוא צבר בערך 85 ימים בכלא. כשהוא יסיים את התקופה הזאת, זה יהיה כבר קרוב ל-100. עידו, כל הכבוד על הנכונות, כל הכבוד על האומץ, כל הכבוד על היכולת לשאת בטרטור של כלא אחרי כלא אחרי כלא. כל הכבוד לך. הפעם הראשונה שעליתי על ההר הייתה בתמיכה בכלואים ממכתב השמיניסטים של 2001. וזה היה קצת אחרי שאני בעצמי השתחררתי מהצבא, וככה הצטרפתי למסורת של עשרות שנים של הפגנות שם. זה כבר שאלה קשה, מכיוון שזה מנהג שהתחיל פחות או יותר מלחמת לבנון הראשונה, כך שזה שם 30 שנה, 25 שנה. יצא לי לתמוך בסרבנים כבר מהחמישייה המפורסמת של 2002-2003, ומאז לאורך השנים, בכל הזדמנות שיכולתי, תמכתי בסרבנים שסרבו לשרת בצבא מטעמי מצפון. זו פעם ראשונה שאני בהפגנה כזו, אבל אני נורא בעד הסרבנים. אני מקווה שהנכד שלי יגיע לשלב שהוא יתגייס, שהוא לא יתגייס, כי לא הייתי רוצה לראות אותו באמת נותן יד לכיבוש. הבעיה של כוח היא לא אצלי, הבעיה של הכוח זה אצל הסרבנים שיש להם את הכוח לסרב. אני יכול רק לקרוא קריאות עידוד ולהביע תמיכה. אינרציה. ראוי להיאבק נגד הכיבוש ולתמוך בסרבנים, ואני עושה את זה. אנחנו לא עושים את ההקרבה לא של הסרבנים שנכנסים לכלא שוב ושוב. בשבילנו זה די חוויה של פעם בכמה שבועות. אנחנו לא באמת אלה שעושים את המאמץ. אני הייתי אומרת שבשום פנים ואופן לא לתת יד למעשים הלא מוסריים שאנחנו... לא, אני לא אתן ליד למעשים הלא מוסריים, אני אשב במחסום, אני אעביר אנשים במחסום יותר בקלות, בלי להשפיל אותם, בלי להרביץ להם. לא, אני לא חושבת שזה, אני לא חושבת שזה אפשרי דבר כזה. ברגע שאתה שם, אתה נותן יד לכיבוש. אני משהו שאני אציע להם שזה כבר יותר קשה לפי מה שרק למה שלא להתגייס בכלל, אלא להתגייס, וכאשר ישלחו לשטחים או שפעולות שקשורות בכיבוש מובהקות, שיסרבו ישבו בכלא. תראי, אני לא רוצה כל כך להגיד לאנשים, במיוחד לצעירים, נניח בני 18-19, מה הם צריכים לעשות עם החיים שלהם. לא תמיד יש להם את הכלים להגיע לאותן עמדות נניח שלי יש היום, או שסרבנים כמו עידו הגיעו אליהן. ולכן אני לא רוצה לנקוט כל כך בעמדה שיפוטית כלפיהם. לא בשלב שהם מתגייסים לצבא. אנחנו מקווים שלמדתם משהו מהכלא שאפשר לעמוד על שלכם, ואנחנו מאחלים לכם שחרור קל ומהיר, שאת השבתות הבאות תבלו בבית. אנחנו באנו כאן ביחד להיות כאן הערב, להתפלל בציבור, וזו המשמעותה בדיוק של תפילה בציבור, לבקש כאן רפואה להם, משפחת דוואבשה. רפואנו אדוני ונרפא, הושיענו ונבשע, כי תהילתנו אתה, כי אל מלך רופא נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, רופא חולים. מי ששורף מסגדים, ומי ששורף מנזרים, ומי ששורף כנסיות, בסוף גם ישרוף בני אדם. ומאז דצמבר 2009 הוצתו וחוללו 43 מסגדים, כנסיות ומנזרים, ורק האחרון בטבחה נמצאו המציתים והועמדו לדין. על כל 42 אנחנו לא יודעים. بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون ونتمنى من الله الشفاء لامه ولاخيه احمد وشكرا لجميع من حضر لهذه الصلاه شكرا لكم احد الدواريين المزبيين بيوتر بתוך המציטואציה הזאת יש הדברים האלה נעשים כביכול בשם התורה כביכול לשם שמיים אותם המנובלים
עם הציציות הגדולות מתעופפות ברוח והכיפות הגדולות, עושים את מה שהם עושים, עושים את אבל עושים את הפשעים שלהם כביכול כדי להתיר את שם התורה. אין חילול שמיים יותר גדול מזה. אנחנו דורשים ראשית ממערכות עקיפת החוק לפעול באותה יעילות כנגד הפושעים, כנגד הטרוריסטים היהודים, כפי שפועלים כנגד הטרוריסטים הערביים. יש דברים שבמדינה שמתיימרת לייצג את העם היהודי אי אפשר לעבור עליהם לסדר היום. רצח זה דבר שאנחנו לא יכולים לקבל בקרבנו. בבוקר למקרא ידיעה על מותו של התינוק עלי דוואבשה, גופי נעדף לאחור. עכשיו זה לא העת שכותב, אלא הלב שמדמם. את דבר מותך, בידי מי שליבם הפך אבן. לא הספקנו להיפגש. בוודאי לא היינו נפגשים במשך זמן חיים שלם. מה הם עושים, הייתי יושב לידך או מדבר? אל גופך המת, השרוף, החרוך, אנא סלח לי על פאר המליצה הירור, אבל הייתי יושב יחד איתך ושואל, מה הם עושים למען השם? אם הוא רוצה לשבות, אז זכותו. מה אפשר לעשות? זה הגוף שלו, הוא יכול להחליט מה שהוא רוצה. תראה, בגדול כן. אבל תלוי מי הבן אדם. כן, בטח שמותר לו. לא, יש להם זכות, אבל לא בצורה הזו שהם מחפשים את המומנט הזו שזה ישבו חודשיים מזה וישחררו אותם. אם נתחיל ככה לשחרר אותם, זה כבר יהיה כבר תהליך. יש לאנשים זכות לשבות רעב, ואפשר גם להכין אותם בקטייה. זה הדעה שלי. זכות לשבות רעב יש, כן, כמובן, כמו כל זכות אחרת. אבל האכלה בכפייה נראה לי משהו בעייתי קצת. כן, זו מדינה דמוקרטית, ולכל אחד יש את הזכות לעשות מה ש... אנשים נראה לו נכון, כאילו. יש להם את הזכות לעשות את השביתת רעב. למה? כי הם עצורים מנהליים, ואין להם, אין להם את, כאילו, את התאריך שהם יודעים מתי הם משתחררים. כן. זה הדרך היחידה שלהם למחות על תנאים לא הוגנים, זה דרך לא אלימה למחאה, אני חושבת זה הכלי האחרון שיש בידיים שלהם, ואני לא חושבת שיש זכות לחוקק חוק כזה. נדמה לי שזה חלק מההתנגדות למצב המדיני. הם מנצלים כל מצב בשביל לנסות להשתחרר, לעשות דעת קהל וכל הדברים האלה. על הפלסטינים מה שעושים להם וזה, לא? הוא שובט רב, הוא יודע שיעשו הפגנות, ויעשו הפגנות בבית חולים, באיפה שהוא גר ובכל המשפחות שלו, ויקבל שחרור, ויצא לפני הזמן. נראה לי שהוא רוצה כאילו להשתחרר לפני הזמן. הם רוצים שישחררו את האסיר הזה, את האסיר ששובט רב. אין לי מושג למה הוא שובט רעב, כנראה הוא לא מקבל דברים בסיסיים שהוא צריך לקבל, אני מניחה. כן, ברור. כי אני מקדשת את החיים יותר מאשר את המוות. זה לא צורה של לתת לבן אדם לעשות מה שהוא רוצה עם הגוף שלו. לא כל אחד שפוי. לא, בכלל לא. איך רוצים את העם שלך בזה, שאני אבוא להחיל אותם שיחיו? למה? זה בעיה שלו, לפי דעתי זה בעיה שלו. אני לא תראו בכוח אוכל. אז אני לא הייתי מאחיל אותו בכפייה. לא נראה לי מוסרי. בסופו של דבר לא הייתי עושה את זה, זאת אומרת, האדם עדיין נשארה הזכות לשלוט על גופו. הייתי מאחילה בכפייה, כן. רופא, כאילו זה התפקיד שלו, לחיות אנשים, אתה יודע. לא. הוא צריך לאכול ברגיל, אבל אם הוא נמצא באכילה וכפייה, אז אין להם ברירה אחרת. לא, כי א' זה נגד הערכים שלי כבן אדם, וב' שוב, האכלה וכפייה יש לה השלכות רפואיות מאוד מזיקות,
כלפי זה שמאכילים אותו בכפייה? הייתי מטפלת בו לפי הכללים שנשבעתי בהם. רופאים אסור להזין בכפייה, כי זה מנגד את האמנות שלהם ואת החוקים שלהם ואת כל מה שצריך. אנשים האלה יגידו, חלק באמת בבכי, חלק בהתרסה ובכעס, הם יגידו, אני מגיל 4 כבר זונה, מה עוד כבר יכול לצאת ממני בחיים האלה? מה שקורה באמת במשפחות שלהן, גם שהאימא באמת הייתה מושתקת והאימא הייתה בעצמה שורדת ונפגעת, וגם שהפוגע הפך לאדם היחיד שהייתה להן איזושהי תקשורת איתו ואיזושהי קרבה. ומהמקום הזה הן יוצרות הקשר חזק מאוד, שמאוד קשה להתיר אותו בין הקרבה והמגע ובין הפגיעה והניצול והאינטרס. ואת זה הן משחזרות אצלנו כל לילה. הן יצאו לגברים שייתנו להם הרבה וודקה ואחר כך יאנסו אותם במצטים, יצאו עם גברים שיזרקו אותם אחר כך באיזה יער או באיזה כביש, ואנחנו אחר כך נשמע להם שמצאו אותם באיזה חור, תקורות, חנוכות, שרופות, או מתות ממנת יתר, וממשיכות לצאת, ולא משנה מה נגיד, ולא משנה כמה נסביר, ולא משנה מה נעשה, את הדבר הזה שהליטוף והסתירה ביחד, זה משהו שהן לא מסוגלות בשלב הזה, כשהן עדיין פעילות, לא מסוגלות להפריד. בעיניי, הזנות היא המשך ישיר של הפגיעה, אין לי בכלל ספק. היא לא רק המשך ישיר, היא גם ניצול בוטה, ניצול גם של החבר הסרסור, של זה שעורב להם ברחוב, שמיומן מאוד לקלוט את הנערה הזאת שמעדיפה לסעוב ברחוב במקום להיות בבית. והרבה פעמים הוא באמת נותן את הדחיפה הסופית לזנות, בדרך כלל זה שהוא מכיר לה את הסמים. וניצול בוטה של הלקוחות שמסוגלים לקבל שירות מאישה במצוקה שגם עיוור יכול לראות. אני ממש מרגישה שזו אחריות שלנו להפסיק את זה. זאת סולידריות, להבין שכולנו באותה סירה, כולנו חברות באותה סירה, על אותו רצף שבו אנחנו נאבקות נגד דיכוי מיני מכל הסוגים. הגיע הזמן שנשים על השולחן בכל הכוח את המאבק שלנו נגד הזנות. ביום חמישי לפני שבוע קיבלנו הודעת וואטסאפ על אישה שהתאבדה ברחוב הירקון 98. הירקון 98 הינה זירת זנות ידועה. בסלידנו עורכים סיורים בזירות זנות, וגם בדירה הזאת ביקרנו. פגשנו נשים כבויות, נשים שהיוש הוא החבר הכי טוב שלהן, ותחושת האין מוצא מלווה את היום יום שלהן. ג'סיקה בחרה לשים קץ לחייה בחדר בו חיה וקיבלה עשרות גברים בלילה. אין אמירה חזקה מזעזעת מזו. אנחנו כבולות משלשלאות ברזל מובנות במשך אלפי שנים על ידי חברה שמחרישה מוצקתנו, שבה יש נשים מותרות, שניצולן מותר, שבה אישה שווה פחות, שיש עליה זכות קניין, שהיא חפץ. איפה החמלה? איפה הרבות הדדית? לאן נעלמו זכויות האדם לנשים הלכודות לזנות? זו עבדות, זה שבי, זה אונס. הראש לא יכול להבין, הלב לא יכול לשאת את הסבל. אי אפשר לעשות כאן תיקון ושם תיקון. יש צורך לבאר את הניצול של נשים, את רצח של נשים, מיסודו. תעשיית הזנות היא התעשייה השלישית בגודלה בעולם, אחרי סמים ונשק. אנחנו לא מצליחות בכוחות שלנו להילחם בתעשייה הזו אם אנחנו לא נעמוד חזק בתור חברה ונגיד לחברים שלנו די לצרוך מין, די להזמין חשפניות למסיבות רווקים, די ללכת למסיבות שיש בהן חשפניות,
די ללכת ברחוב שונצינו, די ללכת לבורסה, די ללכת לפוסיקט, די ללכת לבייבי דול, די, תסגרו את המקומות האלה, המקומות האלה, הורגים אותם, הורגים אותנו. שנים אנו אומרות שצריך לצאת לרחוב, לצאת ולהגיד בקול רם שהזנות הורגת. ג'סיקה, אם לא בחייך אז במותך, הצלחת לגרום לכולנו לצאת לרחוב ולא לשתוק יותר ולהגיד בקול רם שהזנות הורגת. העצרת הזו היא מסר של החברה לנשים צעירות שעדיין לכודות בייאוש הנורא, שרואים אותן ושומעים אותן. ובעיקר העצרת הזאת היא מסר לחברה כולה, כי זנות אינה לגיטימית, ניצול מצוקה של אדם אחר אינה לגיטימית, צריכת זנות אינה לגיטימית. חברת הכנסת זהבה גלאון מובילה את החוק שחלק מאיתנו חתומות עליו ונלחמות עליו כבר הרבה שנים. החוק להפללת נכוחות בזנות. והחלק השני שלו להקצאת משאבים לשיקום נשים בזנות. חברות, אל ייאוש, אנחנו הולכות לשם. אני חושב שרק הנשים אשמות. למה? יש לנו 50% נשים פה בארץ, למה הן לא בוחרות? רק נשים. הנשים מקופחות. למה? בגלל שהן נשים. כנראה שהכישורים של הגברים יותר טובים משל הנשים. אולי גברים חושבים שהם יותר חכמים מנשים. שהן מפחדות, אולי, להיות פולצקאים. אני חושבת שיש לעומת העבר די שוויון ואין לי בעיה עם זה. אני חושבת שזה לא כל כך חשוב נשים או גברים, זה חשוב בני אדם ומה הם יודעים, מה הידע שלהם ומה הם יכולים לתרום למדינה. אני בעד שנשים יהיו בפוליטיקה, שיהיו יותר נשים בפוליטיקה. מה צריך לעשות? לא יודעת, שנשים חזקות צריכות פשוט להיכנס ולעשות את מה שצריך. איזה שינוי יהיה לטובה אם יהיו יותר נשים בפוליטיקה? יהיו יותר דעות מהצד שלנו, של הנשים. אם יהיו יותר נשים בכנסת, יהיה מי שיקשיב לנו ומי שיעזור לנו. מבחינה חברתית, מבחינה כלכלית, יכולים לשנות הרבה דברים. כי נשים הם עדינות, גברים לא רואים בעיניים. יכול להיות שיהיה פחות מלחמות. שווה בשווה, במשכורות, בעבודות, בכל. כי הם חושבים יותר על האוכלוסייה, לא כמו גבר. אני לא חושבת, אני חושבת מספיק יש דעות, ומביאים את הדעות שלהם, מספיק יש חופש ודמוקרטיה, ולא צריך מעבר לזה. שאנחנו נקבל את השוויון שלנו, אנחנו מרגישות ממש במיעוט. את יודעת מה? אני הייתי אומר ככה, אם כל ראשי המדינות היו נשים, היה שלום בכל העולם. הבתים נתמו ריססו עם החומר המסריח הזה, הלכלו שזרקו לבתים אנשי סבל. תאמין לי, הייתי בבתים שהבנות שלהם, בנות 5 ו-6, שהשתינו בבגדים. ודי כבר, ובאנו בדרכי שלום, עם שלטים, בלי אבנים, בלי כלום, רק לדבר. והתוצאה כאן שהמשטרה בכלל אין לה כוח,
אני נכנס לכפר לעשות סדר. זה שכל הכפר מכיר, כל הנערים, הם יוצאים. עשרות. בקבוקי תבערה ממש שעשוע. בשטחים יורים עליהם נשק חי בדברים כאלה. זה נשק חם. בקבוק תבערה זה נשק חם אם לא הבנת. זה הורג. אז תעצור אותו. זה הורג. כמו שאתו הוא, לא אני, מה אני עשיתי? אתה יודע מה, יש תקציב לעיסאווי 400 מיליון שקל. נכון, מוכתר? אמרתי לו שהיינו כל הכבוד, עשית מסלול לאופניים. לילדים שלי אין מסלול ללכת בכביש. אני לא הבאתי ילד לחיים בשביל שימות. בשביל שיחנק מגז. אני רוצה שיחיה, שילמד, שיהיה מהנדס, שיהיה רופא. זה מה שאני רוצה, אני לא רוצה ללכת ימות. אתה מה זאת? ואנחנו לא אחראים לזה. אנחנו רוצים לחיות. צריך להעניש את כולם. לא להעניש את כולם. זה לא להעניש אותי, לא להעניש אנשים שרוצים לחיות חיים. זה הכל הנקודה, גבי. זה הכל.